שלום לכל הצופות והצופים, משה די אלקטריק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי בעברית. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תירשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. הודות לתמיכה שלכם בחודשים האחרונים, בצפיות, בשיתופים, וגם כמובן בפטריונס, אני מאוד מודה לפטריונס שלי. אנחנו משדרגים את מערכת הצילום, מערכת ההגברה, מערכת המיקרופונים וכל זה, קנינו כל מיני ציוד חדש כדי שתוכלו לשמוע ולראות אותנו כמו שצריך. אז תודה לכם, תמשיכו לתמוך בנו, שתפו, שימו לי לייק, שימו הערות גם, הערות מאוד מאוד עוזרות. היום אנחנו נדבר על טסלה מודל 2, שלא תיקרא מודל 2. לפי השמועות הולכת להיות לצאת שני רכבים בשנתיים שלוש הקרובות. בואו נעבור על הסקירה מההתחלה, סקירה מעמיקה, אני מאוד מאוד מקווה שתיהנו מזה. אז אם זכור לכם, ביום הבטריות לפני קצת יותר משנה, אילן מסק כן דיבר על אפשרות של רכב, מה שנקרא $25,000 טסלה קומפקטי, $25,000 קומפקטי, שיהיה לו, שעשו לו את הדיזיין בסין, ייצרו אותו בסין, לשוק הסיני האירופאי, אבל גם לשוק האמריקאי, ואנחנו תכף נדבר על זה. זה היה חלק מיום הבטריות, עם הבטריה 4680, נדבר עליה קצת יותר מאוחר. הוא דיבר על טווח של 16% יותר, פי חמש אנרגיה, פי שש כוח, ו-50% ויותר פחות בעלות. אז עכשיו הטסלה $25,000 תהיה טסלה עם FSD. עכשיו אנחנו התוודענו בימים האחרונים שזה כנראה הולך להיות רכב ללא הגה וללא פדלים. זה מאוד מאוד מעניין. אז סין מתקדמת מאוד בתכנון של כלי הרכב הזה, ולמעשה הגיע כנראה לסיומו לפי כל השמועות דרך מקור סיני מאוד מאוד אמין, שתמיד קלה למטרה בכל השמועות שהוא הפיץ, מבוסס על מידע שהיה לו. אז כנראה שרוב הניסיונות כבר הסתיימו בשנה הזאת 2021, וייצור מוגבל ניסיוני יהיה גם בשנה הזאת או אולי בשנה הבאה. כמו שאמרנו, הכל שמועות בלבד, אבל המקור שלהם הוא מקור מאוד מהימן. לא מזמן הייתה פגישה, מה שנקרא hands-on meeting, שהרבה אינפורמציה יצאה משם, אולי כנראה בכוונה, שהשתי כלי רכב האלה, אחד שהוא אוטונומי לגמרי, ללא נהג וללא פדלים, יהיה כנראה בארצות הברית, אנחנו תכף נדבר על זה למה, ורכב שיהיה בשוק הסיני עם FSD, אבל עם נהג, עם הכל, בסין, אירופה, ישראל כמובן, זה יהיה מותר. אילן מסק אישר שזה לא יקרה מודל 2, אנחנו לא יודעים על, מה השם שלו יהיה, אבל כנראה שהאף טיפוס כבר הושלם, הניסיונות הושלמו, והכל הולך להיות מופץ במה שנקרא בפרודקשן, טסט פרודקשן, ניסיון ייצור של שני הרכבים האלה, אחד מסורתי כמו שאמרנו, ואחד אוטונומי לגמרי לארצות הברית. למה ארצות הברית? מפני שבארצות הברית נעשים כל הניסויים על הכלי רכב האוטונומיים, על כל ה-FSD האוטונומי, הוא בארצות הברית, אפילו לא בקנדה, בארצות הברית, כל הניסיונות האלה נעשים, וברגע שזה יהיה מושלם, אז תלוי ברגולציה של כל מדינה, האוטונומיה יכולה להתחיל להתפשט. עכשיו, כנראה שזה יהיה מבוסס על הפלטפורמה של מודל 3, שזה רעיון פנטסטי. הרכב יהיה יותר קטן, אבל עם אותה פלטפורמה, הוא יחלוק הרבה חלקים עם טסלה מודל 3, כנראה שהוא יהיה האצ'בק, שזה פנטסטי, אני מאוד מקווה שהוא יהיה פנטסטי, וכמו כל רכבי טסלה, כמו כל הרכבים של טסלה, תהיה לו עוצמה, מהירות וטעינה, מהירות נסיעה וטעינה מהירה, שזה אחד ספינת הדגל של טסלה, עם כל הסופר צ'ארג'רים שלה. כמו שאתם זוכרים, בזמנו שטסלה מודל 3 הוצגה, היא הוצגה על הבסיס של רובוטקסי. כלומר שיהיו מוניות אוטונומיות לחלוטין, שיעשו כסף גם לבעלים וגם לטסלה עצמה. טסלה, אם אתה עושה ליסינג של טסלה בארצות הברית, אתה לא יכול לקנות את האוטו. הם רוצים לשמור את זה לעצמם, לעתיד של הרובוטקסי. אז כמו שאמרנו, זה יהיה חייב להיות מבוסס על הבטריה של 4680, מפני שרק בדרך הזאת הם יכולים להוזיל את המחיר ב-50%.
לא רק הטווח, לא רק האנרגיה ולא רק הכוח, אבל העלות ב-50%. אז כנראה שזה יצא ב-2023, באירופה, בסין, בארצות הברית, ואני בטוח שזה גם יהיה בישראל. כמו שאתם יודעים, בישראל ואירופה, בעיקר באנגליה, מחירי הדלק הם פשוט אסטרונומיים. אז כמו שאתם יודעים, לכל אחד מכם שיש רכב טסלה, אתם יודעים את החיסכון העצום של לנסוע ברכב חשמלי, שזה הרבה הרבה יותר משתלם. דבר אחרון, שזה מאוד מעניין, יש מאוד, ואפילו יותר משמעות, שטסלה ו-BYD, BYD זה חברה סינית ענקית, שמייצרת אפילו גם אוטובוסים חשמליים, זה חברה מאוד ענקית, יש לה מה שנקרא Blade Battery Technology, זה פשוט תאים כאלה, וכנראה, זה קראתי בהרבה הרבה מקורות, כנראה שטסלה ו-BYD הולכים לעשות איזו עסקה שטסלה תקנה Blade Battery, כלומר, התאי בטריות האלה, למכוניות העתידיות שלה. פשוט הצורך בשיתוף פעולה בכל מה שקשור לבטריות, לכל מה שקשור בייצור בטריות, הוא מאוד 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 חיוני, וזאת יכולה להיות שותפות מאוד מאוד מעניינת. הסינים מאוד אוהבים שקונים את המוצרים שלהם ונשארים הכל בסין, זה עניין אחר של הממשל שם, אבל בכל זאת זה דבר שיכול להיות מאוד מעניין. BYD זה חברה ענקית, והיא גם מייצרת רכבים חשמליים וכל מיני דברים שקשורים ברכב וברכבות ודברים כאלה, אז זה באמת יכול להיות מאוד מעניין. טוב, אלה השמועות, זה מה שקורה, אני כמובן עוקב אחרי זה, מה שמעניין אותי איך האוטו הזה יקרה, עכשיו אנחנו יודעים שהוא לא יקרה מודל 2, אבל נראה מה יהיה. תודה שצפיתם, מקווה שהיה לכם שנה טובה ונהניתם בחג, נתראה מחר, ביי.